ובזוגיות, בגלל שאנחנו משמשים סוג של מראה אחד לשנייה, של כל הפאקים נקרא לזה, הדברים שאנחנו פחות אוהבים בעצמנו, שהוא היה מאיר לי הערות, את מתנהגת כמו אמא שלך, תשימי לב, היה עולה בי זעם כלפיו של כאילו, בוא, אני אעיף לך איזה כאפה, וזהו, וכאילו נגמור עם זה. היה עולה לי הג'ננה ברמות, אבל אז עצרתי ואמרתי, הוא צודק. אחי, אחריות. את כמו אמא שלך בדיוק, אחי, אחריות. הוא צודק. אל תכסי עליו, תכסי על עצמך. אבל אתה חייב לתפוס את עצמך מלמעלה, הסתכלנו על עצמנו מהצד ואמרנו, אנחנו לא יכולים להמשיך ליפול לשושלת המשפחתית הזאת שממשיכה להעביר את אותם דפוסים לילדים, הילדים שלנו ולמשפחה שלנו, זה לא יקרה. אנחנו נייצר משהו אחר. אנחנו שמנו לב לקול ההרסני הזה שיש לכולנו בראש. כל אחד יש קול שהוא מדבר איתו בתוך הראש שלו. והקול הזה לפעמים מגיע למצבים שהוא שופט. הוא מניאק לא קטן. הוא מעצבן. במיוחד בזוגיות. והיינו צריכים ממש לצפות בעצמנו מהצד ולבחון את עצמנו, רגע, להסתכל ולומר, וואו, בוא נעד, נתנה את כמו אבא שלי. איך יכול להיות? כי אנחנו מתוכנתים בצורה כזאת, שאנחנו פועלים בצורה כזאת אוטומטית, כי אם אנחנו קמים בבוקר ואנחנו לא משנים משהו בתבנית התנהגות שלנו, כי אנחנו קמים בבוקר, מה אנחנו עושים? קמים, נוגעים בטלפון, הולכים למראה, מסתכלים על המראה, מסתכלים, ואנחנו נזכרים שזה אנחנו מול המראה. מתחילים לתחצי החיניים, מתחילים ללכת לשירותים, מתחילים להכין את הקפה, מתחילים לקסוע לפקקים ולהרגיש אותם רגשות כל הזמן, לחשוב את כמה מחשבות ולראות את האנשים בעבודה שהם בדיוק אותו דבר כמו אנשים שראינו אותם אתמול, להרגיש אותו דבר כמוהם וכלפיהם, ואז לעשות את העבודה שלנו כל יום אותו דבר ולחזור באיזושהי רוטינה. אם אני עושה כל יום את אותו הדבר, אין שום סיכוי שאני אשנה משהו בחיים שלי ובכלל בקופסה כאן. אני לא מבחין בעצמי מהצד, אני לא רואה את עצמי, אני לא רואה מה קורה, כי אני כל יום פועל בצורה אוטומטית לחלוטין.